והתחלנו לחפש משהו איזה פיק מי אפ, משהו שיזרים אותנו להמשך היום. בוא נעוף על החיים איזה סוף שבוע אחד. תעוף על החיים. לא קרטון שלם, אבל חלק מפיסה מאותו קרטון. מאוד מאוד רציתי לחוות ולחיות. תקופה מאוד טובה. עברתי באיזו התגלגלות לא צפויה לעבוד ברפת שהייתה ליד הקיבוץ שלי, אז גרתי בקיבוץ והתחלתי לעבוד ברפת. כל מה שרציתי זה בעיקר להגשים איזשהו חלום ישן שהיה לי, שזה לטוס לאלסקה. אז התחלתי לחסוך כסף בשביל זה. וזו הייתה תקופה שמאוד מאוד רציתי לחוות. באיזשהו שלב אתה פשוט לא יודע מה אמיתי ומה לא. אני מסתכלת והכל נראה לי כל כך אמיתי ונכון. דנה? זוכרת שלקחתי אותה. הייתה נראית רגילה כזאת לחלוטין. לא משהו מיוחד או מוזר. החלטנו שהמנה שלנו הולכת להיות 120 זרעים. ואמרתי יאללה, אני כבר אקח הכל. זה התחיל בטירוף מוחלט. אני
רק רוצה להגיע הביתה. ואז עוד פעם איזה ניתוק. נתנו לי איזושהי משימה ללכת לתקן איזה מנוע או לא יודע מה, והייתי צריך כחלק מהתיקון לחזק איזשהו בורג. אני זוכר את עצמי לוקח את המפתח, מלביש אותו על הבורג, מנסה לחזק את האום, ופשוט מתקשה כל כך, אבל אני לא מדבר עכשיו על איזשהו אום ענק של איזה גלגל של שופל, אלא פשוט אום קטן כזה, ואני פשוט לא מצליח, לא יכולתי, הייתי פשוט גמור לגמרי. זה היה פשוט יומיים של התאוששות, אבל זה היה סופר מעניין. עשיתי את זה בצורה טיפה. עכשיו, לא היה לי מושג, לא שאלתי, לא עשיתי שיעורי בית. אחי, כאילו עברה חצי שעה, ונדה, לא קורה כלום, מה זה השיט הזה? הוא שם לי טיפה על היד, אמר לי, יאללה, תשאב את הטיפה הזו. יש רוח כלילה באוויר, זה מרגיש לך כאילו זה טונדרה באנטארקטיקה של מינוס 100 מעלות. אתה כאילו לועס את זה, לועס. ואז אתה מרגיש שאתה הגיע לאן אתה צריך להגיע. פתאום בבום אחד, מ-0 ל-100 כאילו. פתאום, משום מקום, אני מרגיש אופוריה כמו שלא הרגשתי בחיי. משהו מטורף. אתה יודע, זה לא כמו חלום רגיל שמתפוגג איך שאתה מתעורר. אתה זוכר את השבוע הזה שחיית. אתה זוכר את האנשים שנפגשת איתם. אתה זוכר מה קרה לך בשבוע הזה. לוקח כמה דקות להירגע כי זה שוק למערכת. אבל עדיין, בתכלס, אתה עייף, אתה עדיין רוצה לישון. אבל זה היה החלק הקל בלילה. דנה?
אני עובר עליי משהו לא טוב, אני צריך להירגע. הוא אמר לי, מתי שאתה רוצה שנלך, אנחנו נעוף מכאן. אנחנו הולכים לטנדר, ופשוט פתאום נוצרים גלים, כמו גלי עדף של איזה פיצוץ. נוסעים, אני מגיעים לקיבוץ, אני בא ואני פשוט לא עושה שום דבר, רק מתרסק על המיטה באפיסת כוחות אבסולוטית שלא הרגשתי בחיי, והולך לישון עד היום למחרת. כעבור 20 שנה, עדיין איפשהו in the back of my mind, אני די בטוח שיום אחד אני עלול פשוט להתעורר, ואתה עדיין במיטה, ועדיין דלוק על דטורה, ועברה עוד דקה.